היי, אני משיח. בעוד 7 שניות יגיעו המסורסים ויקחו אותי. די! אני משיח. מאז שאני זוכר את עצמי, אני במונו. כל החיים שלי הם מונו. בעצם לא רק שלי, של כולם. חיידק וגינלי אלים משמיד אותנו, את כולן. מאז אנחנו לבד, עולם של גברים. במזל גדול נשארו רק שולה והמזכירה של המאממת. היי, אני משיח. משיח ממחכים למשיח? או משיח ממשיח, משיח, משיח. אוי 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 אוי! הזרקנו לך 450 מיליליטר של חומר הקשחה. נו, כמה זה? זה יופי. משיח מה? אמזלג. פרנק? נו מה? בתול? אני שואלת כי כידוע לך, הנגיף התחיל מהגבר אשכנזי, ומאז אנחנו ממדרים אותם מכל העניין פה. במידה והתגלה כאילו אמרת אמת, או תהיית באחת השאלות, תסועס. יש? יש. כפיות או גב לגב? כפיות. מהר או לאט? לאט. כמה לאט? לאט מאוד. אתה יודע ששולה מאוד אהבה את האני מאמין שלך על זוגיות. כולם רק רוצים ללילה חד פעמי להגשים את עצמם, ואתה... אתה אחר. אני מאוד מקווה שזה יסתדר ביניכם. כבר הרבה מאוד שנים אנחנו מחפשות מישהו שיהיה ראוי להרביע אותה. אתה הראשון שחיפש רומנטיקה. זה מקסים. תגידי, איך שולה? היא באמת כמו שאומרים? שולה, שולה. можно подумать. может делать то, что я не могу. אחרי ארוחה מי מוריד כלים? אני. מי עושה כלים? אני. מה תאכל שולה לקינוח? אגוזים מסוכרים? בננה ספליט? או קומפוט? קומפוט. אתה מתקדם יפה. עכשיו... נשק אותי. מה? נשק אותי כאילו אין מחר. כאילו אני שולה. זה היה הטסט החביב עליי. עוד רגע אתה נכנס, השלם את המשפטים הבאים. Touch me, I want to. Feel your body. Sexy motherfucking. Shake it at ass. Come my baby light. My fire. אני ושולה בחצר. מתנדנדים אל תוך הלילה. ואחרון אחרון החביב. רוצים רוצים. רוצים, רוצים? שינוי. רוצים, רוצים? שלום. רוצים, רוצים? לאכול, לשתות, לנצח. אשלם את המשפט! רוצים, רוצים, מה? אני לא יודע, אני לא יודע. אני לא יודע. משיח. לזיין. לזיין. Initialize sequence now. No, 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 no!